בכל מבצע יש את הרגע הזה שהסוכן, או הסוכנת, צריכה לקבל החלטה כמה היא מוכנה להקריב למען החקירה. הבנתי. הבנתי? אוקיי. תגיד לו ש... את רוצה לפגש איתו אחרי בית ספר. סבבה. סבבה. ואז מה? ואז נראה איך הוא מגיב. נראה קודם כל מה... סבבה. אבל בלי להביא לו אותו, אנחנו לא רוצים שהוא יתקפל. תגיד לו שיש לך בעיות אישיות, אוקיי? טוב, מה עכשיו? אתם מלמדים אותי איך להמיס? הבנתי, יודעת, סבבה, תודה. אה, הבנת? יופי שהבנת.